איך אדם יוצר התלהבות בחיים שלו? הרי ההתלהבות זה התרופה נגד הייאוש. איך אדם יוצר התלהבות? נוסע לאומן וצועק עם 20,000 איש ככה, משתולל וכאן ורוקד? זה התלהבות רגעית. אחרי זה באה ריקנות גדולה, זה לא מעלה את האדם. ילך לאיזה בבא שבא לברוקלין, שם מודעה, צדיק בא לעיר. יום יומיים זה יעבוד לו על הראש, אחרי זה יחזור למציאות המרה. איך אדם יוצר התלהבות בעבודת השם? הרי אדם מתרגל, כל פעם אותו דבר, מתייאש מזה. איך אדם ייצור התלהבות? התשובה, שני דברים, מי יודע מה הם? שני דברים יכולים לגרום לאדם להתלהב כל יום מחדש. מה הם? שני דברים. ובלעדיהם לעולם אדם לא יהיה לו התלהבות ושמחה בעבודת השם. לעולם. אין הוקוס פוקוס ואין קיצורים. מי הם? מה הם שני הדברים? כתוב ואני קרבת אלוקים לי טוב. טוב האמיתי זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. איך מגיעים לקרבה הזאת? הרי יש מחיצות, עוד מחיצה, עוד מחיצה, צריך לשבור, לשבור, לשבור. איך? הרי הזוהר אומר שתכלית העולם זה המשל של בת המלך. שמעתם פעם על המשל הזה? זה הזוהר מתאר את העולם הזה כמלך ששם את הבת שלו בראש הבניין, ככה בעליית גג, ויש כמה קומות, והמלך מצעיר, מי שרוצה את הבת שלי צריך להיכנס בין כל הדלתות והחלונות שהכל נעול וסורגים ומבוך מי שיגיע לעליית גג יזכה בבת המלך. באו מאות של בחורים, כולם יש להם חלום לזכות בבת המלך. הולכים ככה מסביב לבניין, מזיזים את הסורגים, מנסים את הדלתות, הכל נעול, חלונות. אוי, מה זה המלך? איזה מין מלך זה? לא פתח אפילו פתח. מנסים, שום דבר. 10 הלכו, עוד 10 הלכו, כל שעה כמה עוזבים, לאט לאט מדלל. פתאום אחד מצא איזה סדק, ככה הזיז, נפתח לו איזה פתח, הצליח לעלות לקומה ראשונה. אז מהר כל אלה אחריו, גם עלו אחריו גם. עכשיו הם כבר בקומה ראשונה, אבל כבר איזה 60-70% הלכו כבר. ככה בקומה הראשונה, הרבה התייאשו, ירדו, לא נשארו הרבה. לאט לאט הצליח לעלות קומה שנייה, גם כן איזה כמה בודדים, משם כבר אין, לא מצליחים שום דבר, ניסו ככה, נגעו בכל דבר, הכל נעול וסגור. כולם הלכו, נשאר אותו אחד. פתאום המלך הופיע, הוא אומר לו, אתה תהיה החתן שלי. הוא אומר לו, אבל אני לא הגעתי לעליית גג, אני רק קומה שנייה. הוא אומר לו, לעליית גג אף אחד לא יכול להגיע. אני רק רציתי לראות מי מכולם ישתדל הכי הרבה. ואתה השתדלת הכי הרבה, אתה תהיה על זה. זה ככה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם. לא עליך המלאכה לגמור, ואין לך חיוב להצליח. יש לך רק חיוב אחד, לתת את הנשמה, מסירות נפש, לתת את כל כולך בעבודת השם. זהו, מה יצא מזה? זה לא בידך בכלל, זה לא משנה. 60 שנה למדת, פרק אחד בש"ס אתה לא יודע, אל תדאג. אתה לא פחות מהרב עובדיה. הוא למד 80 שנה, אתה למדת 80 שנה. אל תדאג. מה? אין לך ציווי להצליח. אם עשית את המקסימום, לוקחים את מה שהשגת. זה מזלנו הגדול, תדעו לכם. זה באמת אל רחום וחנון. זה, על זה. אם שואלים אותך, במה השם רחמן? הרי יש עונשים קשים מאוד בתורה. איזה רחמן? מה רחמן? קח את המלך הכי אכזר. הוא לא יקבע עונשים כמו שיש בתורה. אז מה אתה אומר רחמן? מה, משחקים בנדמה לי פה? איפה הרחמים? איפה הרחמים של השם? הרי השם קורא לעצמו רחמן, הוא לא משקר חלילה. אז איפה הרחמים? הרחמים א' שלוקח הרבה זמן עד שהפורענות מתחילה. סבלנות ענקית יש להשם. ואם אדם עושה תשובה, אז בעצם זה אף פעם לא מגיע למעשה. זה כבר רחמנות גדולה. אבל יש עוד עניין. מה העניין? אם עכשיו האדם לוקח את המכונית שלו למכונאי, הנה פה בקוני איילנד מכונאי, הוא אומר לו, יש לי קצר בחשמל, לא עובד.
לא עובד. כל רגע האוטו נחבל, אי אפשר להניע אותו, כבלים. קצר. המכונאי אומר, תשאיר את האוטו, עוד שעתיים טלפן לך. כעבור שעתיים, הקליינט מטלפן, אומר לו, אין עדיין תשובה. עוד שעתיים, עוד שעתיים, עוד שעתיים, נגמר היום. תבוא מחר. למחרת הוא מתקשר, מוכן האוטו? נשמע מוכר, לא? מוכן האוטו? מתקשר ב-11. טוב, טלפן ב-11, נו מה? תן לי לבדוק. חוזר אליו. חכה רגע, זה שעובד הזה הלך ללאנץ', עוד מעט הוא חוזר, נהיה 3. מה? טוב, אני לא יודע, אני מקווה שנצליח עד 6 לגמור עם זה, אם לא תבוא מחר. ככה שבוע ימים. הקליינט יוצא מדעתו, כבר הכין את העורך דין בהיקון. בסוף אחרי שבוע ערב שבת, הוא מטלפן צורח כבר בטלפון למכונאי, נו מה עם האוטו? אומר לו, תבוא, אנחנו צריכים לדבר. הוא נבהל, אמר, מי יודע מה גילו? הוא מגיע למוסך, אומרים לו, קח את המפתחות, $3,500 בבקשה. אומר לו, רגע, תן לי לבדוק שהאוטו מניע. בא לאוטו, מת. אומר לו, מה זה? אומר לו, חביבי, גזירה משמיים. לא מצליח להניע. הוא אומר, את הנשמה שמתי על האוטו. אתה לא מאמין לי? אני אראה לך את המצלמות הבטחה. מהבוקר עד הערב, מ9:30 עד 6, כל יום אני על האוטו שלך. כל יום. מיום ראשון עד יום שישי, עבדתי על האוטו שלך 50 שעות. $60 לשעה, $3,500. אומר לו הקליינט, 3,500 קינים אני מכין לך. כאשר לעורך דין, מהר, תביעה, אתה תשלם ביוקר על כל שעה שהאוטו היה פה. אתה קורא לעצמך מכונאי, שם עליו מודעות בעיתונים, מדווח עליו לקונסומר ריפורט, שם עליו בפייסבוק, לוקח אותו לבית משפט, גומר לו את החיים. עד שהוא לא יסגור את המוסך הוא לא נרגע. תארו לכם שהקדוש ברוך הוא היה גם כן ככה. הרבה פעמים אנחנו מנסים לעשות זה מצווה, עוד פעם מנסים, לא מצליחים. לא הצלחת להיות חכם עובדיה, ניסית 20 שנה, לא הולך. ניסית כל מיני דברים, לא הולך. עכשיו, תאר לך שהשם היה אומר, אני מצטער, תראה, אתה יודע, פה משלמים לפי הצלחות. הצלחה אין לך. אין לך כלום. מה זה? מה היה קורה חס וחלילה? מה המזל שלנו? השם לא אמר ככה, אלא השם אמר, אל תדאג. גם לא עשית כלום, לא הצלחת כלום, אני משלם לך לפי העמל, לפי ההשתדלות, לפי הרצון. לפי הרצון. אפילו האדם הניח תפילים פסולות, מחוק. הוא לא ידע שזה יתרטב, נמחק הכל בפנים. נכון שאין לו מצוות תפילין, אבל על העמל היומיומי שכר מלא הוא מקבל. שכר מלא. אבל המצווה עצמה אין, מציאות לא נעשתה המצווה אף פעם. אבל על העמל מקבלים. אין מקום בעולם שמקבלים על העמל כלום. להפך, אם עמלת ולא הצלחת עוד עונש אתה מקבל. רק בעולם שלנו עם השם מקבלים על העמל מחיר מלא, לא חצי, מלא. באה מנקה, כל היום מסתובבה בבית, ניסתה, היא לא הבינה מה לעשות, איך, לא יודע, לא ידע, הבית יותר מדי משוכלל. באה בלבטית, מה עשית? לא יודעת, ניסיתי פה, זה לא ירד, לא נפתח, לא הצלחתי להוציא את הסבון. כל היום, התשלם לה מחיר מלא, תגיד, תסתלקי, אל תחזרי לפה יותר. אבל אצלנו הקדוש ברוך הוא משלם מחיר מלא, לכן אסור לעולם. ומה שהתחלתי להגיד, מי שיש לו אמונה בהשם אין לו מה לקנא באחרים. זה לא משנה, תדעו לכם, אני אומר לכם, תקחו מהניסיון שלי. אני ברוך השם כבר 19 שנה מדבר כל פעם מקום אחר, וכבר יצא לי לדבר בבתים של עשירי תבל. באמת, אנשים עשירים במיליארדים, לא במיליונים. ואני אומר לכם, אין אחד שהוא מאושר. אף אחד לא מאושר. היחידים שמצאתי בעולם ב-19 שנה האחרונות שהם מאושרים זה הבני תורה. אלה שיושבים ולומדים ועמלים בתורה ויש להם מחברות כמו תלמידים בכיתה ג' ד', בני 30, בני 40, יושבים ועמלים בתורה
הם היחידים שיש להם עושר פנימי ושמחת חיים. ולכן השמחה הזאת עוזרת להם להתמודד עם כל הקשיים. גם להם יש קשיים. גם להוא יש ילד חולה, וגם היא לא נכנסת להיריון, וגם הוא יש לו קצת בעיות בשידוך. גם להם יש בעיות, ניסיונות יש לכולם. אבל איך מתמודדים עם האיסורים? התורה ממיסה את הכל לפירורים. שום דבר לא מזיז לו. כל מי שמרגיש מועקה בלב, סימן שהוא לא בן תורה, הוא לא עמוק בתורה. אם הוא היה עמוק בתורה, זה לא היה מזיז לו. אז אתם תגידו לי, טוב, אנחנו לא בני תורה, אנחנו לא חידשת לנו כלום, אנחנו לא טענו שאנחנו אברכים או בני תורה. אז איך? אז לעולם לא נגיע. כשאני אומר בני תורה, אני לא התכוונתי אלה שממיתים את עצמם באוהלה של תורה רק. אלה ודאי, כן. אפילו אדם יושב במכונית שלו כל היום, יושב במשרד, והרדיו עם דברי תורה דלו כל היום, וכל היום הוא שומע דברי תורה, האדם כזה גם יכול להגיע לשמחה. אדם שנוסע במכונית שם דיסק, כל דיסק פה 30 שעות של הרצאות. כל השבוע עוד הרצאה, עוד הרצאה, עוד הרצאה. גם קרה משהו לא מזיז לו. למה? התורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה, תורה זה תבלין. כנגד היצר הרע, הוא הורג אותו. הרי היצר הרע מביא את האדם לעצבות. רק היצר הרע, בגלל שהדברים שאנחנו עצובים עליהם לא שווים התייחסות בכלל.